תרגיל למגינות. באמצעות תרגיל זה תוכלי ליצור כל דבר שאת רוצה ולמגנט אותו עד אלייך. בחרי משהו שאת רוצה. חשוב שתאמיני שאפשרי בעבורך להגשים אותו. שתחשבי עליו בחיוב ושתתכוונני שהוא יהיה שלך. היא מדויקת עד כמה שאפשר באשר לאיכות הגבוהה שהדבר יביא לך. שאי את איכותו הגבוהה של הדבר בשעה שאת ממגנטת אותו. תרצי למגנט גם את המהות שהדבר יעניק לך וגם את צורתו המדויקת. אם מדובר בכסף, תרצי למגנט את הסכום המדויק. הרחיבי את דמיונך וראי האם את יכולה לבקש אפילו טוב מזה. אם אינך יודעת מה צורתו המדויקת של הדבר, את יכולה למגנט סמל שמייצג אותו בעבורך. התמקדי כעת לדקה וחשבי על מה שאת רוצה. מצאי לך זמן ומקום שבהם תוכלי להירגע ולחשוב ללא הפרעה למשך מספר דקות. הירגעי והכיני את עצמך. השתמשי בדימוי של סליל היוצר שדה מגנטי. לאחר שהצלחת להתחבר לתחושה של סליל זה, השתמשי בכל דימוי ומחשבה שיעזרו לך להגיע לתחושה זו מחדש בעתיד. אין דרך נכונה יותר או נכונה פחות. התוצאות הטובות ביותר מתקבלות כאשר את משחקת עם התחושות ועם הדימויים, כאשר את משתמשת ביצירתיות ובכושר המצאה בתהליך המגנות. חשבי על הדבר שבחרת למגנט, היא מדויקת ככל שניתן באשר לתיאורו ובאשר לתפקודים ולמאפיינים, המהויות שאת רוצה. ציירי בדמיונך או חושי את הדבר שאת מבקשת. עשי אותו ממשי עד כמה שניתן. חברי תסריט או ראי תמונה שבהם את מדמיינת את עצמך מקבלת את מה שאת רוצה וחובה את התחושות הטובות שמלוות בהשגת הדבר. העמיקי את ההדמיה שלך. אם אינך יכולה לראות את תמונת הדבר שאת רוצה, דמייני בצורה החיה ביותר את הרגשות שתחווי כאשר תשיגי אותו. או לחלופין מחרי בסמל המייצג את הדבר והבדי עם הסמל. השתמשי בתמונה ויזואלית זו או בסמל זה בכל פעם שאת ממגנטת את העצם שבחרת או חשבת עליו. דמייני שיש בתוכך מקור כוח שמחולל אנרגיה. כעת דמייני סליל בצורת לולאה שמסתובב סביבך. סליל זה מתחיל סמוך לאזור מקלעת השמש, בתוך הגוף ומתרחב החוצה ולמעלה. התחילי להזרים כוח ואנרגיה דרך הסליל, כאשר את מושכת את הכוח מתוך המקור שלך. כוח זה מגיע מהעצמי הגבוה, מהנשמה. כוח שניתן לכנותו ההכרה האוניברסלית, אלוהים, או כל היש. השתמשי כמקור כוח במה שנראה נכון בעבורך. בחרי לסחרר את הסליל המגנטי שלך בכיוון אחד שמרגיש לך נוח. יכולה פנימה או החוצה. בזמן שאת חושבת על מה שאת רוצה למגנט, צרי את הסליל בגודל הנראה לך מתאים ביותר למשוך את הדבר אלייך. האם הוא צריך להיות בגודל גופך, אולי קטן יותר, אולי גדול יותר,
כמה כוח את צריכה לשלוח דרך הסליל כדי למשוך אלייך את הדבר שאת רוצה. השתמשי בדמיונך ושחקי בגודלו של הסליל, בצורתו ובעוצמתו, עד אשר הוא מרגיש בדיוק הנכון בעבורך. תוך כדי עשייה זו, את מתחילה לייצר סביבך שדה כוח מגנטי, וממגנטת אלייך את מה שאת רוצה, ממש כפי שמגנט מושך אליו ברזל. בשעה שאת מושכת אלייך את מה שאת מבקשת, בדקי לאיזה מקום באנרגיה שלך היית רוצה להביא אותו. זה יכול להיות מקום מסוים בגופך. את יכולה לדמיין מיתר שיוצא מליבך, מגרונך או מההכרה שלך, המתחבר למה שאת מבקשת ומושכת אותו אלייך. אולי תרצי לדמיין שהוא מגיע ישירות אל כפות ידייך, או אולי הוא מתפזר סביבך. למשל, סכום כסף גדול עשוי להשפיע על תחומים רבים בחייך, ולכן אולי תרצי לראות אותו מקיף את כל גופך. בזמן שהסליל שלך נבנה, דמייני את האירועים שצריכים להתרחש כדי שתקבלי את הדבר. יש מספר צעדים שעלייך לנקוט ומספר אירועים שעליהם להתרחש לפני שתשיגי אותו. את יכולה לשלוט בקצב שבו התרחשו הצעדים והאירועים, בין אם זה צעד אחד, 2 צעדים או 50 צעדים ליום. התחילי לעבוד עם יסוד הזמן שבהגשמה, ובקשי לקבל תחושה או תמונה באשר לכמה צעדים ואירועים כרוכים בכך. נסי לזרז או להאט את קצב הצעדים והאירועים עד שתגיעי לקצב הנכון. אם תמשכי את הדבר או את סכום הכסף מהר מדי, עשויה להתעורר בך תחושה של מתח או לחץ. מצאי את קצב השינוי המתאים לך ביותר. התבונני בתנוחתך ובנשימתך. שימי לב שאת יכולה להגביר את תחושת המגנטיות על ידי שינוי קל בתנוחה או בנשימה. המשיכי ליצור ולהעצים את הסליל המגנטי שלך, עד אשר תגיעי לנקודה שבה תרגישי שמעגל האנרגיה הושלם. אפשר שתרגישי בקליק או בעצירה, או שתרגישי שהאנרגיה מתחילה להתפוגג. ייתכן שתרגישי את הוודאות שאכן תשיגי את הדבר שאת ממגנטת. כאשר הגעת להרגשת ודאות זו, הפסיקי את תרגיל המגנות. תוכלי לראות שהאנרגיה נבנית, מגיעה לשיאה, ולאחר מכן מתפוגגת. בני את צליל המגנטי שלך, ומגנטי כל זמן שאת מרגישה עם זה טוב. אם התהליך הופך למאבק וללחץ, אם את מזהה מחסום כלשהו, הפסיקי. עשית די והותר. מצאי מהי כמות האנרגיה הנכונה שאת צריכה להשקיע כדי למשוך אלייך דבר זה. כעת התכנסי פנימה ושאלי את העצמי הגבוה באיזה תדירות עלייך למגנט דבר זה. צאי בעדינות מתוך מצב זה ומתחי את גופך. יהיה רע במהלך הימים הקרובים לכל תובנה או תחושה לגבי הדבר שאותו את מבקשת, ולגבי הדרך שבה הוא יגיע ויתגלה עד אלייך. המשיכי לבצע תרגיל זה עד אשר תהיי מסוגלת להרגיש, לראות בעיני רוחך, לחוש, לדמיין, לחוות את הסליל ואת האנרגיה שאת שולחת החוצה.
אם את מסוגלת להרגיש את האנרגיה נבנית ולאחר מכן מתפוגגת, או אם את מרגישה את הקליק או את תחושת ההשלמה, או תחושה שהאנרגיה שנבנתה פוחתת, התחלת למשוך אלייך את הדבר שאת מבקשת. לאחר שתרגישי נוח למגנט פריט קטן, השתמשי בתרגיל זה למגנט דבר שמציב בפנייך אתגר גדול יותר. שימי לב שהסליל משתנה בכל פעם שאת ממגנטת. יש פעמים שהסליל קטן וכמות האנרגיה המוזרמת דרכו מועטה, או בפעמים אחרות זקוקה את לסליל גדול יותר ולאנרגיה רבה. לפעמים תרצי למגנט למשך של פחות דקה או יותר, ולפעמים כמה שניות יספיקו. זכרי לחשוב בחיוב על הדבר שאותו את מבקשת, ולשמור על מידה מסוימת של חוסר הצמדות לקבלתו. הסכימי לקבל את הדבר כפי שהוא מגיע, גם אם צורתו תהיה שונה ממה שציפית. האמיני והסכימי שכל מה שיגיע אלייך יהיה הדבר הנכון בעבורך.